هاي الشجرة أنا، هاي أنا زرعتها بداي 70 75 سنة، فهاي الشجرة غالية علي، هاي أنا. كان هنا كراجات ومقاهي ومطاعم، وهي أمامكم مهملة. ليش الآثار هاي مهملة؟ حد عنده يعني فكرة؟ أبو أحمد بن 90 متهلخ برحوبات بيت شان لشعبر الكفر الفلسطيني بيسان ممنو غورش كشيا نار ب 48. 70 سنه خلفوا معز واليوم شادي نار بعצمو شسبو غورش مع الكفر مكشيف لسيپوريم شلو ومهرهر كثير صعب الشرح بس يعني اذا هو كان طفل ومتذكر لما زرع شجره واسترجع شاف اطفال يهود وممكن هدول الاطفال اليهود بيساووا زيه فإيش عن جد كثير غريب إن هو بحكي عن حاله وبحكي عن المحلات اللي كان فيها وبحكي عني بترجعني لحياة سيدي أصلاً وكنت حابب ترجع يعني أكيد أكيد لأنه هذا أصلي فأنا بحب أكون من هون أصلي شادي وتشاف نصرت وهو مشتتف بكبوصات نوار של צאצאים למשפחות שנעקרו מביסן צעירים אלו גדלו על סיפורי הכפר והכמיהה לשוב אליו והם נפגשים מדי שבועיים לתכנן כיצד יוכלו לתקן את העוול שנעשה למשפחות שלהם لما قالوا لهم يطلعوا قالوا لهم 3 ايام بترجع سيده حط بلوكات على باب البيت عشان ما يفوتوش نط على البلوكات وطلع اسا مرته كان شاري كبوت جديد فاكتشفوا هن على الطريق انها نسيت الكبوت جوا فكان بدها ترجع تجيبه بس قالوا انه خلص 3 ايام الكبوت كان شيء كثير يعني مهم كان غالي وجايب لها اياه خصوصي فقالوا 3 ايام وبنرجع فيش حاجه تجيب الكبوت الكبوت ما خلصوش 3 ايام كأنه إسا ركبونا مسؤولية يا إنه نمشي هاي الإشي يا إنه إحنا نرجع عليها أنا إسا عندي بيت بالناصري ممكن أضل قاعدة بالناصري بس المهجرين بريت البلاد يعني ممكن يجي يعيش هون لأنه بيتهم هاد يعني بالآخر גורלו של המעיל נותר לא ידוע אבל הבית עצמו הפך למסעדה והכנסייה של הכפר לסניף של הליכוד וכאן מצוי גם אתגר לא פשוט בניגוד לכפרים פלסטינים עקורים שאדמתם נותרה ריקה עד היום על חורבותיה של ביסן הוקמה בית שאן, וגרים בה מאז שנות ה-50 יהודים. נדרש נשאול אינו נרשע, לאנו פי נס סכנין בלביות לאיך נטלענה מנה. למה יסיר פי תקבל עם טרפיין, מומכן יסיר פי תעיוש. יעני, איזה איך נתקבלנו ליהוד, איזה ליהוד יתקבלונה, מתלעוש, יעני, יתלע עלינה כמסתבה ואחד, מומכן יסיר פי תעיוש ביסן, לש לא, יעני, מומכן יסיר יהוד וערב. אני שחסיין בשופש, בזבט, בעידי עם נווקה. طريق كثير طويل لتوصلها اذا في طريق اصلا يعني אז ما חושבים תושבי בית שאן ותיקים על שיבת הפליטים יצאנו לברר לא יחזרו אף פעם שלא יחזרו בכלל לא רוצים אותם על מה הם יחזרו למה מה יש להם פה רוצים אותנו בכלל לא אנחנו לא רוצים אותם אין בית שאן זה לא בית שאן סתם זה ביסן כן הם קוראים לזה ביסן אני לפני חודש הייתי בנצרת במרפאה שם ופגשתי איזה ערבי מבוגר הוא שאל איפה אני גר, הוא אומר לי, אתה יודע, זה הבית שלי שם הפעם. אמרתי לו פעם, בסדר, היום כבר לא. נגיד הערבים שגרו בביסן, שאומרים שזה, ורוצים לחזור לגור פה ביחד איתך. הם טוענים שביבי לא מסכים להם. ואתה מסכים? אני, אין לי בעיה עם זה, שיבואו לפה ערבים. יש פה הרבה שמתנגדים לזה, אני אין לי בעיה, אני רוצה לחיות בדיוק עם כולם. זה החלטה לא שלי, זה החלטה של הממשלה. אבל נגיד לך לחיות בקהילה משותפת כזאת של ערבים שהוא פעם בבית שאן ויהודים שזה. אני אין לי גזענות, אז אני לא אכפת לי. אומר, חצי יהודים, חצי ערבים ביחד, חיים אין בעיה. למרות שפה אין לזה מקום, כי לא התרגלת לזה. אבל במקומות אחרים התרגלו, בנצרת, ביפו, בתל אביב, אפולה. אפשר להתרגל לזה, אתה חושב? זה הכל בראש. אף פעם לא היו פה ערבים. אין ערבים. אז מה היה לפני? לפני, רק יהודים היו. יש הרבה בתים ערביים פה, באזור איפה התחנה המרכזי? אתה יודע מה קורה איתם היום עם האנשים האלה שהיו שם בעבר? אני מסיים. כן. עזבו. אתה מוכן שהם יחזרו לכאן, לגור כאן? אין לי בעיה, אני אדם הוא אדם. זה שהוא לא מקבל אותי, זה כבר בעיה שלו. אני מקבל כל בן אדם. אבל בניגוד לויקטור, חברי מפלגת העבודה דאז לא קיבלו כל בן אדם. באפריל 48 המליץ יגאל אלון לכבוש את ביסן ולהניס את תושביה. תושבי בית שאן לקחו חלק בשימור תוצאות הפקודה הזאת, אך גם הם טעמו מהגזענות של דור המייסדים. מבית חולים לא חזר הילד.
אמא שלי עשתה להם שם טרור בתוך הבית חולים. אני רוצה את הגופה של האל שלי לראות אותו. דחפו אותה כאילו איזה כלב ברחוב. ראו משפחה של 10 ילדים. אנחנו בקושי מרוויחים מלט פרנס. היינו חיים לחם עם מנגרינה, לא חשוב מה. העיקר היינו חיים. אמרו, בוא אלה, נוריד להם ילד, נוריד להם שתיים, לא ירגישו כלום. תראה איך עובדים על אנשים. היה להם שיטה מתוחכמת. שישרף. המערך הזה שישרף. ההנהגה הישראלית הצליחה ליצור לאורך השנים מחסומי הפרדה, של הם ואנחנו. באופן כזה שחיבור בין הנכבה הפלסטינית והדיכוי המזרחי, שתי עוולות שגם השמאל הציוני מתעלם מהן, נראה רחוק בינתיים. אבל אני מקווה שמתקרב היום בו נתקן את העוולות השורשיות האלו, עליהן הוקמה המדינה. ואולי נמצא את עצמנו חיים ביחד, בעיר אחת, עם צדק לכולם. اللي طلعوا من بلادهم بلا ما يرجعوا لهون فيش شيء اسمه تعايش في كثير خطوات لازم تصير اللي هي بعيده عن الواقع اللي احنا عايشين فيه هسه بس احنا يعني مقتنعين انه الشيء ممكن ممكن يصير في تعايش ممكن نعيش مع بعض ببلد وحده ممكن يصير في وعي من الطرفين نعيش بمساواه ومحبه بدون كل الحواجز الموجوده هسه לארגון שלך ולמטרה שאת רוצה, להשתמש בכנסת. ארגון שלנו עובד עם כנסת, אבל אנחנו לא הכרנו כל מיני דרכים לשתף פעולה עם נבחרי ציבור שלנו. אנחנו יודעים שארגוני הימין פעילים גם בכנסת, גם בממשלה, ויש להם הצלחות לא קטנות. ומה ששמענו מלא מעט מהדוברים כאן, שהם אמרו לנו, איפה אתם? בכל הוועדות ובכל הדברים שקורים בכנסת, אנחנו לא רואים את ארגוני השלום, לא נמצאים שם. בוועדת הכספים, חברים, אני רוצה להגיד לכם, אין נציגות כמעט של חברה אזרחית. וההחלטות הכי חשובות שנוגעות לתקציב קורות שם. שלום, דמוקרטיה. כמה תקציב ניתן לזה, מישהו יודע? 5 מיליון שקל. נושאי יהדות זה 1.8 מיליארד. קיים צורך אמיתי בלהכיר יותר טוב גם את מה את האפשרויות, אבל בעיקר לקבל איזושהי תחושה שהכל לא עבוד, שיש מה לעשות. כלי הראשון שאני רוצה לדבר איתכם עליו זה השדולה שלנו בכנסת. והשדולה הזאת אמורה להתכתב גם עם הציבור וגם עם השיח בתוך הכנסת. ואנחנו לא משתמשים במספיק, אני מדבר עליכם. כלי נוסף זה שימוש במחקרים אקדמיים. לבקש ממכון מחקר, לעשות עבורכם מחקר אמיתי, מקצועיים, ועם זה לצאת לתקשורת כמקור אקדמי. חברי כנסת מחפשים הצעות חוק. ואם יש הצעות חוק שאתם חושבים שיכולים לתרום לסיפור הזה, תציעו אותם. בגלל שבישראל הפקידות לא מתחלפת כמו בוושינגטון, שעשרות אלפי אנשים מתחלפים שיש חילופי שלטון, יש הטרוגניות מאוד מאוד גדולה אצל הפקידים. וההטרוגניות הזאת היא משחקת לטובתנו. ומי שמסוגל לזהות את השחקנים בתוך השירות הממשלתי, שהם לטובת העניין, יכול להתקדם מאוד. חלקים פה יושבים ונושכים את השפתיים ואומרים, אבל מה הברירה שלנו? כי אין לנו ברירה, אנחנו מנסים ולא נותנים לנו וחוסמים אותנו. איך נלך? איך נשתף פעולה? ואני אומר לכם שאפשר. ובממשלה זה לא דבר אמורפי, זה אנשים. וגם במקומות הכי אפלים והכי קשים, יש אנשים טובים. תמיד חברי הכנסת מתייחסים אלינו, אנחנו באות עם לבן וטורקיש, נשים עושות שלום פה. זה גם צורך של חברי הכנסת, הם צריכים אותנו לא פחות ממה שאנחנו צריכים אותם. בימי שלום הקודמים, מה שקרה זה שיצאו קבוצת עבודה. יצאה קבוצת עבודה של היתרים שעובדת מאוד טוב מול המינהל האזרחי, ויצאה קבוצת עבודה של קבוצה ערבית שתקדם את השיתוף פעולה בתוך הארץ, ואנחנו רוצים להוציא קבוצת עבודה מפה. מה שחידש לי ביום הזה בעיקר זה הראייה שאנחנו לא לבד. לקחתי הרבה רעיונות, משרד החינוך שאפשר לפנות ואיך אפשר לפעול מול משרדי הממשלה. כל העניין הזה של השאילתה בכנסת, שאנחנו כן יכולות להעלות איזושהי הצעת חוק או שאלה מסוימת ולפנות לחברי כנסת. והתקווה שנוצרת לי פה זה בעצם לשיתוף פעולה אפשרי וכדאי בשביל להשיג את המטרות שכולנו עובדים בשבילם ביום יום שלנו. זמן סלם, זמן סלם, זמן סלם, אינשאללה.
בוקר, אור. שמי חבצלת, אני בת 56, נשואה ויש לי 4 ילדים ושני נכדים. שמי ויקטוריה, מירון סרברו, נשואה לאסף, אימא ל3 בנים, אופק בן 7, יואב בן 4 ואיתן בן עוד מעט 5 חודשים. כיום אני מתפרנסת מהבישול. הכל עוד לאט לאט, עוד אין הרבה לקוחות, אבל לאט לאט, זה העיסוק העיקרי שלי נכון להיום. יש לי משרד בבית, בתל אביב, שמתמחה בעיצוב ותכנון של בתים, בתי מגורים בעיקר. עוד אין לי הכנסה רצינית, עוד אין לי שום דבר. אין לי משכורת שאני מכניסה הביתה כמו שכל אחד 8,000, 10,000, אין לי את הדברים האלה. ברגע, אני מאמינה בעזרת השם שיהיה לי כמויות יותר גדולות של הזמנות, אז נוכל להסתכל על זה אחרת. היום זה דוגמית. ויקטוריה וחבצלת מתמודדות עם הקמה וביסוס עסק תוך כדי גידול ילדים. מתברר שהאתגר כלל לא פשוט. כשאת עצמאית, הכל עלייך. וכשאת בשמירת הריון, כפי שקרה לויקטוריה, הלקוחות לא מחכים, והעסק והמוניטין שבנית בעמל רב עומדים בפני קריסה. כשהחלטתי לפתוח את העסק, ידעתי שזה הולך להיות לא קל. עסק צריך זמן להתפתח, כמו תינוק. צעדים ראשונים עד שיכירו אותך, עד שיגיעו לקוחות. ולאחר 3 שנים, העסק התחיל לעבוד טוב, וניב פרנסה יפה, הכירו אותי. ובאותה תקופה החלטנו להרחיב את המשפחה, ונכנסתי להיריון. כל תקופת שמירת ההיריון, תקופת הלידה, ההתאוששות, חופשת הלידה, זה הולכת להיות תקופה של יותר משנה שאני לא הולכת לעבוד. ועסק שקרוב לשנה לא עובד, זה כמו לסגור עסק. את דוחה לקוחות, את מפנה אותם לקולגות שלך, הם לא יחזרו, אף אחד לא מחכה לך שנה בשיפוץ הבית, בבניית בית. ואני כן רציתי להמשיך אחרי הלידה לפתח את העסק. בעצם הקושי היה שהבחירה שלי להיות אימא, להרחיב את המשפחה, להיכנס להיריון, היא יצרה לי את התפתחות העסק. בנקודה זו נכנסה לחייהן של ויקטוריה וחבצלת מיקרופיי. עמותה שמעצימה כלכלית נשים ומסייעת להן ביזמות כלכלית יציבה ורווחית. העמותה מקיימת הכשרות שונות ומעניקה מנטורית אישית למשתתפות. אני מביאה הרבה מאוד ידע וניסיון מהרבה מאוד שנים במגזר העסקי שעבדתי, ואני רוצה לקחת את כל הכלים האלה שיש לי בתוך הארגז ולהעביר אותם לנשים, כי אני מאמינה בכוח של נשים וביכולת של נשים להגשים את עצמם ולפרוץ לדרכים חדשות ולהגיע לאותם מקומות שהן שואפות להגיע. אנחנו נותנות מענה לחסמי הצלחה המיוחדים של נשים יזמות, של נשים שמקימות עסק. אחד מהם, אני חושבת ידוע לכל, זה הצורך עדיין לתפקד כמי שהיא אימא ואחראית על עיקר העניין של הילדים, אחראית על הבית והילדים. מבחינתנו, זאת אומרת, ברגע שאנחנו רואות את האישה המועצמת, העוצמה היא לא רק שאצלה אישית, אלא העדוות בהחלט הולכות למשפחה ולקהילה. היא יודעת מה היא עושה, כנראה. זה לא שהיא מהססת. ההשפעות הן עצומות, כי נשים עצמאיות מבחינה כלכלית הרבה פחות חשופות לאלימות מכל הסוגים. עזבי אלימות פיזית, אבל אם את עומדת על רגלייך ואת יכולה לפרנס את עצמך, המעמד שלך גם בתוך הזוגיות, גם בתוך המשפחה משתנה לטובה. ברגע שהבנתי שעכשיו אני לא יכולה לשבת שעות מול המחשב ולסרטט, אני לא יכולה לצאת לפיקוח ולעלות על סולמות, החלטתי שאני עושה עם זה משהו, שאני לא יושבת וסוגרת העסק לגמרי. אני לוקחת את זה להזדמנות של לפתח את העסק. מבחינת הפן העסקי, קיבלתי ביטחון, קיבלתי מוטיבציה, שאני יכולה להמשיך ולמרות ההפסקה הזאת, אני אוכל להמשיך ולפתח את העסק. וגם מבחינה אישית, הרגשתי שאני יכולה לעשות את זה. רובכן הסכמתם, בעיקר היה שיש פה אישה, אשת מקצוע, שיודעת על מה היא מדברת, יש פה משנה סדורה. הרגשתי סוג של התפתחות, סוג של העצמה, סוג של ידע, הרבה ביטחון, הרבה תעוזה הם נתנו לי. הרגשתי שאני במקום אחר. האהבה שלך לתחום יוצאת החוצה. בתוך זמן קצר, הכירו ויקטוריה וחבצלת נשים נוספות במצבן. ומרכיב התמיכה הקבוצתית, הסולידריות והחוכמה הנשית, הפך גם הוא למשמעותי. קודם כל, יש לנו סוג של פורום של אותם נשים. שאני יכולה להתייעץ איתם, כולם באותו מצב כמוני, כולם נשים, כולם אימהות, כולם יש להם עסקים ומתמודדות בעצם עם אותם דילמות ואותם בעיות. אז יש את הפורום שאני יכולה להתייעץ איתו.
יש את העמותה שאני יכולה להתייעץ איתה. אני בעצם לא לבד, כי עסק, לפתוח עסק בבית, יש בזה סוג של בדידות, סוג של עם מי אני מתייעצת, עם מי אני... ופה הרגשתי שיש לי בית, יש לי למי לפנות. ההחלטה שהכי מעסיקה סטודנטים זה להחליט איפה ללמוד. אז יצאנו לסדרות בשביל לבדוק מהם השיקולים של הסטודנטים במכללת ספיר, שגרמו להם לשים את המצב הביטחוני בתחתית סדר העדיפויות. במצב הביטחוני אני חושב שבכל הארץ היום זה מסוכן. השיקול היה פשוט חברתי, יש לי פה הרבה חברים שלומדים כאן. אני אשקלונית, אז השיקול הביטחוני הוא בערך אותו דבר כמו שאני אחיה באשקלון, אז זה לא באמת משנה משהו. גם בגלל שזול. וגם כי זאת מכללה שיש לה שם ממש ממש טוב. זה קרוב לבית, מקום טבעי ללכת בשבילי ללמוד בו. מכללת ספיר ממוקמת בלב המתיחות הביטחונית, ולא יכולתי שלא לטעות האם זה משפיע על היחסים באוכלוסיית הסטודנטים הרב תרבותי. המצב הביטחוני לא משפיע על היחסים, אנחנו אנשים בוגרים, אנחנו יודעים לעשות הפרדה. כמו במלחמה קרה, זה שקט, לא מדברים על זה. לפעמים זה נגרר למריבות מפגרות, אבל בדרך כלל דווקא היחסים הם מאוד בסדר, חיים פה ביחד. יש איזה מין שיח כזה של מה אם יהיה פה איזה מבצע או מלחמה. ברגע שיש התראה כולם בני אדם, כולם פשוט רוצים לשרוד ברגעים האלה. יש לי המון חברים מגוונים מכל העדות ומכל הדתות. זה לא משהו שמרגישים פה בכלל, ההפך. אני חושב שהאווירה הלימודית הזו יוצרת משהו שהוא באמת מדהים וגם דוגמה לכל מי שמסתכל מבחוץ, שיראה איך אפשר להתנהל גם בדו-קיום, גם כשאנשים הם שונים ובאים ממגזרים שונים. בן אדם שסרקו את הכפר שלו והרגו את בני משפחתו, מול העיניים, אני לא פליט! יפו זה גירוש, ונווה שאנן זה גירוש! אלפים הפגינו בכיכר רבין תחת הסיסמה נגד הגירוש ובעד דרום תל אביב. יצאנו לבדוק אם ובאיזה אופן המאבק נגד הגירוש והמאבק נגד ההזנחה בדרום תל אביב מחזקים אחד את השני. אני לפני שהתחיל המאבק נגד הגירוש לא הייתי מודע לבעיות שיש באמת בדרום תל אביב. באמת עלה לי את המודעות שיש דיכוי שהוא לאורך שנים של השכונות. מה שמבליטים בדרך כלל זה שזה בגלל הפליטים יש מצוקה. ופתאום שאנשים משם מדברים על זה שהזנחה היא של שנים. זה פותח עיניים. כן, כן. אני לא ידעתי שמגרשים אנשים מהבתים. לא חושבת שהציבור היה מודע. הציבור הסבע... לא היה מספיק מודע. המדינה הזניחה, העירייה הזניחה, אנחנו כתושבים רחוק מהעין, רחוק מהלב, לא כל כך מסתכלים. יעצרו את הגירוש, ולנו שיתנו עזרה גם. אנחנו הוותיקים גם כן. אני גרה בדירה בדמי מפתח, אף פעם לא היה דירה, לא להורים, לא לי, לא לבן, ולא יהיה לנכדים. הפגנה בלווינסקי, נגיד, אמרת את זה לפני איזה 20,000 בני אדם. את מרגישה שזה מסר שיותר... נראה לי שהקשיבו לי. אולי לפני כן לא כל כך הם היו מודעים בדיוק מה ומה, אבל ברגע שאני חוזרת ואומרת את זה כל פעם, כנראה שאנשים מבינים שיש בעיה. אחרי שהגירוש ייעצר, המאבק נגמר מבחינתך? לא, זה אני צריך להמשיך. למה פה, באזור של כיכר רבין, בכל צפון תל אביב, הכל סבבה, אבל אתה הולך כמה קילומטרים הצידה ואתה רואה שבאמת לא שמים שם מספיק כסף. בעיניי לפחות, למנוע את הגירוש ולהתמקד מבקשי המקלט כרגע, זה הדבר היחיד שאני רואה. יכול להיות שבתת מודע, בנגזרות, יש גם השפעה של סוגיה של תושבי דרום תל אביב, ג'נטריפיקציה, תחנה המרכזית ויד יד יד. בעיניי זה משני וכרגע לא רלוונטי גם. המאבק הוא מאבק למען זכויות תושבות ותושבי דרום תל אביב, ובאותה נשימה למען זכויות מבקשי המקלט. המחאה של תושבי דרום תל אביב שעומדים בסולידריות עם מבקשי המקלט נשמעת היום כפי שלא נשמעה מעולם. ניתן לקוות כי ההירתמות הגדולה למאבק נגד הגירוש תימשך גם אחרי שהוא ייעצר, למען שיקום אמיתי של דרום תל אביב. שני מאבקים מתחזקים ביחד. עדויות חיילים מגדוד קרקל שמתפרסמות כאן לראשונה חושפות סיפור צורם.
שתי קבוצות, האחת של 27 והשנייה של 18 מבקשי מקלט, חצו לתוך שטח ישראל ביוני 2015 והוחזרו לאחר כמה שעות לשטח מצרים. זאת בניגוד לפסיקת בגץ בנושא נועל החזרה חמה. החיילים מספרים שהמקרים הושתקו והוסתרו על ידי דרגי פיקוד בצהל. אך עכשיו, לאחר שנתיים, הם מוציאים את הסיפור החוצה. הייתי בחמל, ומה שאמרו שם היה, אמרו ש27 פליטים עברו את הגדר, קפטו אותם, קשרו אותם, שלחו אותם חזרה. בשלב שכבר זיהו אותם לתוך ישראל, חיברו את הקשרים. כולם היו שם באירוע והפסיקו להעביר הודעות ודיווחים בקשרים, לחמל. גם מג"ד ניסה להסתיר את זה מהפלוגה, הרי גם מהחמל נמחקו הרשומות לזה. כל האירועים שקורים מתועדים בחמל, וזה ספציפית, שינו את זה, בהתאם למה שרצו שיהיה. כך כתבה חיילת בגדוד קרקל שחיפשה עבורנו את תיעוד האירוע בחמל של הבסיס. הייתי בחמל. הם זוכרים את האירוע הזה, אבל הם אמרו שהצבא מחק את כל הסרטונים שהיו קשורים לנושא ושאסור לדבר על זה. קיצור, השתיקו את זה ממש והעלימו הכל. הרגשתי הרבה מאוד כעס. הבנו שאנחנו צריכים לעשות עם זה משהו. הבנו שהסיפור הזה לא יכול להישאר רק אצלנו. האמת צריכה להיחשף וצריך לקרות עם זה משהו. שוטרים המצרים או שולחים אותם לכלא או מחזירים אותם לסודן, אי אפשר להתחייב שהם לא יורים בהם. היו גם מקרים בעבר שזה היה פשוט נעשה מאוד מאוד קרוב לגדר, שהם לוקחים אותם מעבר לאיזה דבעה, יורים בהם, אנחנו שומעים את היריות. אם יש דבר אחד שהמשפט הבינלאומי מאוד חד לגביו, זה שאסור להחזיר בן אדם מבלי לברר תחילה שההחזרה הזאת לא תביא לאיזשהו סכנה מבחינתו. יש לי חבר שגרתי איתו, היה חבר ממש טוב שלי. גירשו אותו והוא פשוט הרגו אותו בדרום סודן. רבים מהעדים שנכחו באירועים חששו להתראיין לכתבה, אך בכל זאת הועברה לידינו מחברת שבה נכתבו העדויות ותחושות החיילים לאחר אירועי ההחזרה החמה. ג' אמר ליוד ושין לבוא אל המגד. מלא סודנים על הרצפה. אחד על הגדר מנסה לעבור כשחמישה אנשים מרביצים לו עם מקלות על הגדר. מקל הבטן הכניסו לו ולא היה אכפת לו, ואיכשהו קפץ מהגדר על הסודנים. הוא נפל. הודיעו להם שחתכו את הגדר והחזירו אותם תוך כדי שהגשש מרביץ להם. הם היו קשורים בידיים שהצבא קשרו אותם. אנחנו דיווחנו למצרים שהם לא עברו את הגדר, והשוטרים המצרים שאלו אז איך זה יכול להיות שהם קשורים. ואז אמרו להם שהם נתנו להם לקשור את עצמם. החיילים דיברו ביניהם, והשמועות התפשטו בפלוגה. לאחר כמה ימים, המג"ד יניב פרידמן החליט לכנס את כולם לשיחה. חלק מהפלוגה שאלה אותו, בעצם האם זה חוקי, כל האקט הזה? והוא אמר לה משהו כמו, מה את משפטנית, מה את מבינה בעצם בחוקים, יש אנשים בכירים בפיקוד שמתעסקים בזה. אז עד כמה מעשיו של מג"ד יניב פרידמן היו חוקיים? חשוב לומר שבשנת 2011 המדינה הודיעה על הפסקת הפרקטיקה של החזרות חמות. אגב, אמר בית המשפט העליון בפסק הדין שאם זה יחודש, זה צריך לעשות לפי הסטנדרטים הבינלאומיים שחלים בעניין. זה לא לפתוח את הגדר ולהעיף מישהו החוצה. אם אני חוזרת למקור ההיסטורי של העיקרון הזה, הוא מעוגן חזק באמנת הפליטים אחרי השואה. משום שאז היו פליטים שברחו, והם היו מגיעים למדינות, והמדינות היו אומרים, השער סגור, כן? תחזרו לאיפה שבאתם. מדובר צהל נמסר תגובה כי צהל פועל לבלימת חדירות בלתי חוקיות אל שטח הארץ, על מנת לשמור על ביטחון האזרחים. במקרים המתוארים לא התבצע חדירה אל שטח הארץ. המסתננים נבלמו עוד בשטח מצרים. המג"ד אמר באופן מפורש שהייתה החזרה חמה באירוע הזה של 27 פליטים שנכנסו לשטח ישראל. תגובת דובר צהל נוגדת את עדויות החיילים, אך באופן תמוע היא סותרת גם את גרסת משרד הביטחון עצמו, שהודע כי אכן התבצעה החזרה חמה. כך נכתב בתגובת משרד הביטחון ב-2015. בחודש יוני 2015 התרחשו שני אירועים בהם בוצעה החזרה מתואמת של מסתננים משטח ישראל לשטח מצרים. זאת על פי החלטה ותיאום של דרגים טקטיים בשטח. בהתחשב בעובדה כי החזרות מתואמות אלה בוצעו בניגוד למדיניות, חידד צהל את הנחיותיו בדבר האיסור בשימוש בכלי זה. טענת משרד הביטחון שדרגים טקטיים בשטח ביצעו את ההחזרה בניגוד למדיניות, אינה מתיישבת עם עדויות החיילים.
ואמרתי לו שאני יודע שזה לא חוקי, שזה נגד האמנות שמדינת ישראל חתומה עליהן. והוא אמר שהוא קיבל את זה כפקודה מהמח"ט, או דמות פיקודית מעליו. לא אהבתי שהמג"ד השתיק את החיילים. בשיחה הוא הסביר על ההחזרה החמה. הוא אומר שהמח"ט מדבר עם יועץ משפטי ועם מפקד האוגדה, ושהם לא עושים מה שבא להם. אבל אתה מכיר את המקרה, שני אירועי החזרה חמה, שאתה הורית בעצם להחזיר 27 זרים לשטח מצרים. לא מכיר אירועים של החזרה חמה. אני גם לא עונה לך את זה בטלפון, אני לא יודע מי אתה. בסדר? אני מבחינתי, מה שהצבא ינחה אותנו, זה מה שנעשה. קיבלת תשובה מדובר צה"ל, זאת התשובה. אנחנו פנינו לרשויות הצבא, ואכן קיבלנו תשובה, כן, שהייתה פה תקלה נקודתית. התיק הזה 4 שנים היה בבית משפט, וכל פעם הייתה תקלה נקודתית. אני מאוד חוששת שאפילו עכשיו, כן, אנחנו יושבים פה בחדר, באוניברסיטה, וכן, נהנים מאחר צהריים, יכול להיות שבשעה הזאת בדיוק, עוד פעם, כן, בשוגג, קוראת איזו תקלה נקודתית, וזה קורה עוד פעם. אם אני בתקופת שירות הקצרה שלי, מהפרספקטיבה המאוד צרה שהייתי נמצא בה, שמעתי על אירוע כזה משמעותי וכזה חמור, אני יכול רק לתאר שעוד אירועים כאלה קרו. משבר הפליטים העולמי רק הולך ומחריף. מיליוני בני אדם עוברים גדרות גבוהות ומסעות ארוכים בחיפוש אחר עתיד טוב יותר. גם אל גבולות ישראל יגיעו אנשים נוספים שיבקשו מקלט מזוועות מלחמה, רצח עם או רעב. ושם בגבול, הרחק מעיני הציבור, יש חשש עדיין שחיילים וחיילות צעירים יתבקשו לדחוף את מבקשי המקלט חזרה אל אזור הסכנה.